מסתובב בארץ בשנתיים האחרונות בהתנדבות. אף אחד, לא תאמתי עם אף אחד, והניסיון שלי במגע עם מנהלי בתי ספר, שכשפורסים בפניהם את האפשרות ללמד רדיו כדרך חשיבה, כדרך של תקשורת אחרת, גם במקצועות הדעת שהם תנ"ך, היסטוריה, אזרחות, ספרות, לשון עברית, הם רואים את זה, לא חשבנו על זה שאפשר. רדיו חינוכי מעניק לתלמידים בבתי ספר התיכוניים, במרכזי התקשורת ובמוסדות ההשכלה הגבוהה, כלים ייחודיים והכרחיים, ישמשו אותם בעתיד כאזרחים, כמו צריכה ביקורתית של התקשורת, הפרדת העיקר מן הטפל, יכולת הקשבה, עמידה בזמנים, ניהול דיון, ועם ידע בעולם הדמוקרטיה ובתחומים נוספים. הדמוקרטיה כל כך עדינה, היא כל כך שברירית, ובלי תקשורת אין דמוקרטיה. כאן ברדיו אנחנו עובדים תוך כדי הרחבה, העמקה, עשייה בעצם, ואז גם מה שאנחנו לומדים, אנחנו מעמיקים בהמון תחומים. אין מחלוקת על החשיבות של תחנות הרדיו החינוכי, אני חושב שזה מיזם מפעל חשוב ויוצא מהכלל, וזה חממה טובה לגידול אנשים, לגידול צעירים שיעסקו בתקשורת מהצד המעניין, מהצד הטוב, מהצד האיכותי, וזה מפעל חשוב שצריך בוודאי לקיים אותו ולעודד אותו וגם לפתח אותו. הבאנו אנשים מהפריפריה למקצועות התקשורת, זה כבר לא הכל תל אביב והכל ירושלים. עם מקומות שבחיים לא היו מגיעים, והם היום נמצאים, הביאו איתם את הרעיונות שלהם, את הדעות שלהם, את ההון התרבותי שלהם, את החינוך מהבית שלהם, והם הכניסו לצורך סך הכל התקשורת בישראל. וזה דבר מאוד חשוב, זה שינה את המפה. זה שינה את המפה. ובאמת אנחנו רואים אותם כתחנות בת שלנו, זאת הסיבה שאנחנו משקיעים בהם ונשקיע בהם עוד מעמד של הדרכה. הם באים גם אלינו להדרכות ולחניכות, ואנחנו עושים גם לפעמים שידורים משותפים. כל הקשר שלנו עם משרד, עם כל ישראל הגיע מהרצון שלנו לאפשר לתלמידים ליישם את הידע שלהם בלימודי תקשורת. זאת אומרת שתלמידים נכנסים לנו לתחנת רדיו, הם עסוקים בלהפיק תוכניות רדיו וללמוד אותם מהיסוד, לא רק לשדר מוזיקה כמו שהם אוהבים, אלא להגיע למצב של הכנת כתבה, לדעת לראיין אנשים, לדעת לעשות תחקיר בצורה נכונה. אין לנו שום תקצוב, ואנחנו צריכים או לדעת, סליחה על הביטוי, לבכות טוב, או שאנחנו צריכים לדעת לאסוף משאבים ולגייס אותם. ובשיחה שהייתה לי עם ניצן חן, שהוא יושב ראש המועצה של דברי גבלים ולוויין, שלא, אין לו קשר בחלק התקצובי, הוא העלה את הרעיון שאמר, למה לא לעשות את זה כמו שנעשו לטלוויזיה הקהילתית במשרד התקשורת. יש תקנה שתומכת או בעמותות או בגופים חוקיים, שהם גופים משדרים, ואיזשהו כלי שיהיה שקל לשנה, אבל אם זה יהיה שקל לשנה זה יהיה יותר שקל, זה שקל אחד יותר ממה שמקבלים היום. זה אפשרות שאולי יימצא באמצעות ועדת החינוך של הכנסת, ברשותך היושב ראש הוועדה, דרך להמליץ למשרדי הממשלה להביא את הנושא הזה לכדי ביטוי במידה של תקנות כלכליות כאלה או אחרות. אני מאמין שעד סוף המושב הזה אנחנו נגבש חקיקה שכמובן תבוא לאישור המשרדים הרלוונטיים כאשר היא תהיה מוכנה, אנחנו מתקדמים ולדעתי זה רק יעשה סדר, ואני גם כמובן רוצה לברך את כל מי שהיום נמצא ולפתח את הרדיו החינוכית. שמענו גם את התלמידים כאן שעושים עבודה נפלאה, נאחל לכם הצלחה. תודה רבה.